את רואה שהתחיל משהו, איזשהו סמן איזה, יש בצד שמאל למעלה. כן, כתוב recording. אוקיי, שלום לצופים, שמי דודי מרושי. אני אפשר להגיד מחפש רוחני, ואני מראיין אנשים שאני חושב שהם מורים מאוד מאוד מעניינים וחשובים לנו כדי לפתח את הריבונות ה... את אומר, הרוחנית שלנו. אני הגעתי לדרכי דרך כל מיני התנסויות שקרו לי, ופגישות. הידע שלי הוא ידע שגם בהתנסויות וגם בלמידה, אבל בעיקר בהתנסויות. ואני מזמין את הצופים לשמוע יותר ממני ומהאורחים שאני מזמין לחדרי המפגש שלי. אז הנה האורחת שלנו היום, תמי גולדשטיין. והיא תספר על עצמה קצת, אני מקווה. שלום, תמי. שלום, רב דודי, תודה שהזמנת אותי, נעים מאוד. זה חדר נחמד יש לך. תודה. חדר השינה שלנו. כן. שמי תמי גולדשטיין, אני דוקטור לפילוסופיה, מורה רוחנית, הילרית, מדיום, יועצת אישית, זוגית. העניין שלי זה לעשות עולם טוב יותר, לעשות אנשים מאושרים יותר, עם מודעות גבוהה יותר, לעזור למגר את הסבל, כמו שאומרים בזן, להוציא את הסבל מהתפיסת עולם שלנו, ולהבין שאנחנו לא לבד, יש לנו אלוהים, יש לנו מדריכים רוחניים, נשמות של יקרינו שעזבו את הגוף, ממשיכות להיות בסביבה לעתים כשנוח להן. והדרך כאילו סלולה לנו מאוד מאוד רחבה, ועלינו רק לבחור באיזה נתיב להלך בה, מלידה ועד המעבר לעולמות. זו דרכי, אני בעצמי גם סיקרית, אני גם מחפשת רוחנית. אני קצת יותר פילוסופית, אז מעניין אותי פילוסופיות רוחניות, מעניין אותי פילוסופיות רוחניות של המון דתות והמון כתות וכל מיני ארגונים והעידן החדש והעידן הישן. יש הרבה מה ללמוד ממך, תמי. את כמהר מתגבר. אני למדנית כרונית, זה אחת ההתמכרויות שלי, זה ללימודים. אני גם כותבת את הידע שאני אוספת, אני מתקשרת, המדריכים מעבירים לי הרבה מאוד ידע. אני עושה תקשור ישיר עם כוח הבריאה. תודה לאל. חוץ מזה שאני נשואה באושר יחסי, או כמו רוב בני אדם, מרוצה מכך מאוד, לא עומד בסימן שאלה בכלל. אימא לשלושה ילדים שכמו כל אימא, אני ברווזה גאה. זהו, כלב, חתולים. הכל טוב. אוקיי. נעים לראות אותך, דודי. ספר להם שלמדת אצלי פעם. 2 מיליון שנה בערך. 14 שנה בבית ספר שאולי שיש של גילה בויום. כן, מקסימה אישה. טוב, אז בואי נשאל את השאלה הראשונה שאני בדרך כלל שואל. אז לשיטתך, מה זה נשמה? תראה, קודם כל אני צריכה לומר שהחיים שלנו מוגדרים בזמן ומרחב. אין לנו שום דרך להבין איך זה לחיות בלי זמן ומרחב. אנחנו יכולים רק לעשות על זה פילוסופיות. כל כאן ועכשיו, עבר, הווה ועתיד בנקודה אחת, לגוף אין ערך אלא ככלי עבור הנשמה, ועל כן יש לכבד ומנקות אותו. ויחד עם זה אנחנו כלואים בעולם החומר, אם נולדת שמן, המערכת הנפשית שלך בנויה באופן שונה מאשר נולדת הזה, ויש לך אף ארוך מאוד מדי, כזה סירנות דה ברג'ר ז'ראק, אז אתה רץ לנתח אותו, ואם יש לך אוזניים בולטות, אז זה מפריע לך בהתקדמות שלך בחיים, ואנחנו כולנו חומר, כמה שננסה להיות רוח, כל התבניות הפנימיות שלנו, הם מול מערכת היחסים שלנו עם העולם, והשטח הפנים של האור, של הגוף שעוטף, השקית הזאת, שאנחנו נתונים בתוכה, היא גם יש עליה את כל מה הערך שלנו בעולם הזה? בתוך כל החבילה הגופנית הזאת, גר הנשמה. עכשיו, מאיפה היא באה אל הגוף?
היא באה ממקום שהוא ללא זמן, הוא ללא מרחב, היא תדר, היא אלקטרון. אתה לא יכול לתפוס אותו בסקית ניילון, נכון? הוא גם פה וגם שם באותו זמן. אוקיי. עכשיו, כך דבר כזה שהיה תדר מהבהב באינסוף היקומי ללא מרחב וזמן, אינסוף לא כהחלה גיאוגרפית, אלא כמאחר ואין התחלה, אינסוף. תכניס אותו לתוך כלוב שקוראים לו הגוף הפיזי. לכן תינוקות של בני אדם, שלא כמו תינוקות של סוסים, לא מיד נעמדים על הרגליים ומתחילים לנוק. אלא קודם הם ישויות שכל עניינן זה לקבל. ועד שהם לומדים ללכת, המוכשרים שביניהם בגיל 19 חודשים. זאת אומרת, לוקח לנשמה 19 חודשים, לפעמים שנה, שנה וקצת, להסתגל, להפעיל את, את הכלא הזה, את הדבר הכל כך מוגבל, פתאום רק שתי ידיים. קודם היו אינסוף ידיים. קודם יכולת לחשוב על ניו יורק והיית בטיימס סקוואר. עכשיו אתה צריך מטוס וכרטיס ולך תעבוד, תביא את הכסף, יש טיסה, אין טיסה, כיסא נוח, יש אוכל, אין קלקול קבע. מה אני אגיד לך, הגוף הזה, זה חתיכת כלא עבור הנשמה, יחד עם זה, זה מה שנותן לו חיים. לכן אגב, לוקח במקביל, זו דעתי, לוקח כשנה לנשמה שיוצאת מהגוף, לשוב ולהסתגל לחיים ללא גוף, כי שוב, מדבר שכולו מותנה באורך וצבע הציפורניים שלו, ועם הבגד שלו באופנה או לא, ואם יש לו מספיק השכלה רחבה בשביל לנהל שיחה מושכלת, פתאום אתה הופך להיות לניצוץ. שכל מה שאספת בחיים שלך אין לו שום ערך. כלום. כל הניתוחים הפלסטיים והבוטוקס והצבע שיער והבגדים, כלום, אין לזה שום ערך, כלום. פתאום אתה ניצוץ את התדר. או שאתה מנצנץ חזק ואז אתה בעל משמעות, או שאתה איזה היבהוב כזה, איך להגיד, בתוך הערפל. זה כבר תלוי מה עשית בחיים האלה, איך השתמשת בכוח של הנשמה. אז אתה שואל אותי, מה זה נשמה? זה ניצוץ מן האינסוף. חתיכה קטנה שאלוהים עשה לאפו, והביאה את האינסוף האלוהי אל תוך הגוף הפיזי, שאנחנו צריכים להגיד לו תודה כל יום, כי בלעדיו נחזור להיות ניצוץ. לא נוכל לחבק ולא לאכול ולא לישון, ולא לשמוח ולא לבכות, כלום. כל מה שאנחנו אוהבים לעשות, שוקולד וזה, אין בעולם הבא שוקולד. אין, תחשוב על זה. ממש לא צריך למהר. אז אם אני מבין נכון, אז רק בזכות הפיזי, החומרי, אנחנו יכולים ליהנות מהחושים. לחלוטין, החושים קשורים לגמרי לפיזי, האהבה קשורה לגוף, האהבה החושנית, כן? לא אהבת אינסוף, מהלב. כל מה שקורה מהלב ומטה, הצ'קרות האלה, המרכזים האנרגטיים, שאחראים על המיקום היחסי שלנו בחברה, על מי אנחנו, מה אנחנו, על תפיסות עולמנו, איך המחשבה משפיעה על המציאות, איך הרצונות והיצירתיות שלנו משפיעות על התוצאות שלנו, איך חוויית הביטחון הקיומי שלנו משפיעה על רמת התוקפנות או השלווה שלנו. כל אלה שייכים לגוף, לא באים איתנו לעולם הבא. אהבה אינסופית, דברים ששמענו, הידע שצברנו, ההתנסות הרגשית, הכלכלית, החומרית, תשמע, אנשים מקבלים תקשורים עם נוסחות מתמטיות, לא רק עם אני אוהב אותך, תאהבי את עצמך. זאת אומרת, זה לא הכל רצף של קלישאות בעולם הבא, יש גם המון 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 ידע. אוקיי, אז השאלה מתבקשת, אם נעבור הלאה למקור, אז למה את משוכנעת בקיום הזה? כי הקונספט שלי הוא קצת שונה מהקונספט שלך, ואת הלך לכיוון מסוים, ואני הולך לכיוון מסוים, אז בוא נשמע למה את הלך לכיוון שלך. מה זה קונספט? מה הקונספט שלי? הקונספט שלך שהנשמה היא ניצוץ מהאינסוף. ודאי, כל הנשמות הן ניצוץ מהאינסוף. תראה, לפי לפי המקורות היהודיים, ואני מניחה שזה מופיע בעוד מקומות,
הבריאה, אצל רוב המקורות, מביאים את אותו סיפור, גם מקורות פגאנים, גם מקורות אחרים. הבריאה לא נעשתה של כל מי שנולד כאן היום. הבריאה היא בריאה של זוג או של משפחה. בעצם אנחנו קרובי משפחה, דודי, מהרקע הזה. אנחנו כולנו מהאחד בסופו דבר, כולנו מקוברים. זהו, אז קודם כל אתה רואה בקונספט שיש רק אחד, לא ושלא שניים. כן. כי יכול להיות שיש שניים, יכול להיות שלא במקרה זה אלוהים ולא אלוה. יכול להיות שיש הרבה, מלא פנים, נכון? חיים בית שמות, בלה בלה. יש גם הרבה בריאות, הרבה סוגי בריאה. אוקיי, זה כבר דיון אחר, אה? אז לכן אני, זאת אומרת, כל אחד לפני סוף, אני לכן צריך לשאול אותך, לפני שאתם תולמים פנימה. בבריאה הראשונית היה איזה ניצוץ אלוהי שיצר גוף נשמתי, משהו שאפשר לחבר אותו לחומר, אוקיי? ומרגע שהתחבר לחומר והתחיל להכפיל את עצמו, לשלש את עצמו, אתה יודע, זה תאים, תאים מתפצלים כל הזמן, אז כל יחידה כזו ברמה הומאופתית לקחה איתה קצת מהניצוץ הראשון הזה של הפוס של אלוהים. אוקיי. אוקיי? עכשיו זה מתגלגל, לפי הדרוזים אין עולם הבא, זה עובר מאחד לשני, מאחד לשני, אבל גם על פי הדרוזים, מספר הנשמות על פני האדמה הוא מספר קבוע, לא משתנה, זאת אומרת, בבריאה כל הנשמות נבראו. ועכשיו, ברמה הומאופתית, אתה יכול לעשות מזה כמות בלתי נדלית, כי דילול הומאופתי מאפשר. נכון, האנרגיה נשארת, זה כאילו נהיה פחות. בקבלה קוראים לדורות הראשונים מרכבה. אומרים, אברהם אבינו, הוא לא היה בן אדם רגיל, הוא היה מרכבה. מה זה מרכבה? זאת אומרת שהישות האנושית שלו יכלה לשאת רמת אנרגיה נשמתית פי מיליון, לא יודעת מיליון, אני לא מתמטיקאית, אבל פי המון יותר מאשר אני כאדם ב-2017. או 18, או הבן אדם שיוולד ב-2050, אם עוד יהיה עולם. אז אנחנו מדברים בעצם שכולנו חלק מהפו הראשון הזה. אוקיי? המפץ הגדול של הבריאה. ועכשיו אתה שואל אותי, אז מה, אז אין אבולוציה? אז לא באנו... לא נשאל אותך, אני שואל אותך, למה את, תמי גולדשטיין, משוכנעת בתיאוריה הזאת, כאשר יש הרבה דעות אחרות גם. אני משוכנע בתיאוריה קצת דומה, אבל קצת שונה. כל אחד נכנס לתוך איזשהו אמונה מסוימת. אז למה את בחרת באמונה הזאת דווקא? התשובה נראה לי הגיוני היא לא טובה, כי היגיון זה רצף הידע הקודם שלנו, שאנחנו מבססים עליו תבניות, ואחר כך החלטנו שהם אמת, גם אם הם שקר. נכון, זה המדע. כן, להגיד שקיבלתי את זה בתקשור, קיבלתי בתקשור המון תשובות, לא רק תשובה אחת. קיבלתי כל מיני מבנים גיאומטריים, עיגול ופירמידה וכל מיני צורות שנפתחות מתוך עצמן, לתהליך הזה של ההתפצלות, של איך מיפו הראשון, איך מהבריאה, מרגע הבריאה או רגע ההיווצרות, וזה לא משנה אם זה קרה בכדור הארץ או על כוכבים אחרים, כי אני יודעת שיש אנשים שאומרים, אנחנו בכלל תוצאה של חוצנים, בסדר, אז מאיפה חוצנים באו? גם אותה מישהו היה צריך לברוא. זאת אומרת, זה מה? זה מעגל? בסוף הזנב שלי ברא את האיש שעומד מאחוריי? לא, נכון? מישהו ברא מישהו בהתחלה. זה לא משנה מתי ואיך, ואם הם באו אחר כך עם חלליות והזריעו את עצמם פה על פני כדור הארץ, ויבואו בני אלים ויקחו מבנות הארץ, זה בסדר, אין לי בעיה עם זה. גם לא אכפת לי. זה היה כל כך מזמן. מה אכפת לי? סבתא שלי היו לה מחושים או שהיה לה שפם? סבתא שלי, אתה יודע, 800 דורות אחורה, לא סבתא שלי, שתהיה בריאה עליה שלום שגידלה אותי. אז זה לא ממש משנה לי, יכול להיות נכון או לא נכון, זה אותו דבר, זה פילוסופיה, זה הכל נכון. זה לא פרקטי. אבל בתקופה הראשונית נוצרו חיים כאדם, ולא כתהליך חיים, קודם המבה ובסוף בן אדם. אלא בתפיסה שלי, בראשונה נוצר אדם, גם אם הוא היה שונה ממני, בגובה שלו, ברוחב שלו, בגודל המוח שלו, הוא, קודם כל הוא נוצר אדם.
והוא נוצר אדם על סמך תבנית שהייתה בפנטזיה האלוהית. זה תורת האידאה של אפלטון, זאת אומרת, יש פנטזיה אלוהית, והיא מוגשמת פה, על פני אדמה תמיד יש לה איזה עיוות, כי אתה לא יכול להגשים פנטזיה, אתה יכול להגשים משהו שיזכיר לך את הפנטזיה, אז אנחנו איכשהו מזכירים לאלוהים את הפנטזיה שלו, על איך תראה האישה המושלמת. אני לא כל כך מזכירה לו, אבל יש כאלה, ברפאלי וחברותיה. אבל זה הכל, א', זה תרבותי, ב' זה חושני, ולפי ה... לא, זה היה קצת בהומור, כאילו. כן, אבל לפי הדעה שלי, כל הרעיון הוא לחוות חושניות עבור האחד, עבור הבורא, בתוך גוף אנושי. זה מהות... אני לא חושבת שהבורא נמצא בתוך גוף אנושי, אני חושבת שהבורא הוא ישות חיצונית. אוקיי. את יודעת שבזן אין אלוהים חיצוני, בזן אתה אלוהים, אתה ניצוץ אלוהים, אתה חלק מאלוהים, וכולנו יחד מהווים אלוהים אחד גדול. אין אלוהות חיצונית בזן, בבודיזם. Mm-hmm. אצלי יש אלוהות חיצונית. עבורי בורא עולם, או בורת עולם, זה לא משנה לי כל כך. רצף של אינטליגנציה, אהבה ותבונה טהורה. אוקיי, אהבתי את זה. אהבה ותבונה טהורה, אחלה. כן. על פי, אגב, על פי עקרון התבונה הטהורה בפילוסופיה, אז אין טוב פרט לרצון הטוב. זאת אומרת, הכל נעשה מרצון טוב. כל הרעיון הזה של הגשמת החיים על פני כדור הארץ, כדור שיש בו מים וצל, זאת אומרת, אפשר לחיות, בא ממקום של נתינה טהורה, ללא תנאי. יש איזה קטע של משה, אנחנו קצת חורגים, לא אכפת לך מהנושא. אני זורם, והדיבורים האלה הם מכניסים אותי על ויברציות גבוהות, אז אני נורא נהנה מזה. יופי, ויברציות טובות, לא ויברציות טובות. את רצית להגביל את הזמן, ואת אמרת לצופים קשה. אז אם את רוצה, נפסיק. לא, לא, אני לא רוצה להפסיק, אני רק רוצה שתחזיר אותי, כי אני, אתה יודע, אני פילוסופית, תן לי גירוי ואני רצה. אז שנינו, באותו טיפוס במובן הזה. אז אני אשאל אותך שאלה אחרת בנושא הזה, אני רוצה להיות פרקטי בשביל הצופים. אני כל הזמן מדבר עם אחרים ואנשים שזה, אני מדבר על נושא של נשמות. למה את חושבת שצריך לדבר על זה, ולמה את חושבת אם בכלל כדאי לדבר על זה והנושא הזה? בוא נתחיל מזה שאני רואה נשמות. זה כהולוגרמה, כהולוגרמה. לא כבשר ודם, כהולוגרמה. וגם תלמידיי שבאים ללמוד אצלי ספיריטואליזם, זה נקרא ספיריטואליזם, העבודה עם נשמות, הדיבור, התקשורת עם נשמות, הם גם רואים. עכשיו, זו ראייה אחרת, זו לא ראייה רגילה, אבל היא בעיניים פקוחות, היא לא בעיניים עצומות. ההתגלות תלויה בהם ולא בי, הם צריכים להחליט שהם רוצים שאני אראה אותם, אותן נשמות. זה לא תהליך סכיזופרני, אין פה מערכת יחסים של איום או פקודה. יש פה התבוננות, דיווח, אני כמדווח מה ראיתי, כמו צופה על החומה. יש פה תקשורת שבעצם אני מעבירה אותה מהעל חושי אל החושי, אני קולטת אותה בעל חושי ומעבירה אותה דרך מלל, דרך דיבור, ותנועה, לפעמים אני גם מקבלת תנועה, או תחושה. זו מערכת יחסים, זו תקשורת לכל דבר. התדר שאני עובדת בו הוא מאוד מאוד גבוה, כשאני עובדת בתדר נשמות, זה אומר שהגוף שלי רץ מהר, הכל רץ נורא מהר בפנים, ואצלם, בשביל להגיע לפה, הם צריכים להיות יותר לאט. כי התדר שלהם הוא תדר נקודה אחת. תדר נקודה זה אומר שיש תנועה במהירות כל כך גדולה, שאתה כבר לא רואה תנועה בכלל. Okay? ואז הם צריכים קצת להאט, בשביל לחזור לעבוד בעולם של זמן ומרחב. זאת אומרת, שני הצדדים לומדים את התקשורת. בגלל זה אנשים פתאום יכולים להגיד לי, התעוררתי בלילה וראיתי צוותא שלי יושבת עליה לשלום, יושבת על קצה המיטה שלי. ואז הסתכלתי עוד פעם והיא נעלמה. האם באמת זה היה? בוודאי שזה היה, אבל אותה נשמה עוד לא יודעת לבוא, להישאר, להחזיק את האנרגיה, לבוא ברכות, לבוא בעדינות. זה תהליך, כמו שאנחנו לומדים, גם הם לומדים. זאת אומרת,
זאת אומרת, יחסים לכל דבר. לכן אני משוכנעת שיש נשמות. השאלה היא שאלה פרקטית. גם החוויה שלי וגם החוויה שלך היא חוויה פנימית. כמו שאת אוהבת מישהו, את יודעת, את מרגישה, זה לא אמונה. זה חלק מהחיים שלך. אז למה זה חשוב לאחרים שהם לא חוו את הדבר הזה? להתעסק בנושא הזה וללמוד ולהתעסק לנושא הזה. הינט הינט, רמז רמז, פחד מוות. טוב, אתה יודע, אומרים אשר יגורתי בא לי, בסוף נמות. תראה, אני מאמינה שהרבה מאוד אנשים מגיעים לתחום מתוך חוויה שהם חוו, חד פעמית כזאת, חלום, תחושה, מה? כן, אני חוויתי. אתה, לא הבנתי מה קורה פה, מישהו מגיע, שלום. אוקיי. הרבה אנשים מגיעים בדיוק מתוך חוויה, גם אם היא חד פעמית, הרבה אנשים שומרים את החוויה הזאת המון שנים, מפחדים, לא נעים להם, ואז איכשהו הנשמה שולחת אותם ואומרת להם, די לפחד, בואו תגלו, יש דברים כאלה. ואז פתאום הם נתקלים במודעה של קורס, מודעה שהייתה שם 10 שנים, אבל קודם לא יכלו לראות אותה, כי זה לא דיבר איתם. אתה יודע, המוח שלנו הרי ממיין גירויים. אז הם מינו את זה החוצה. פתאום הם ממיינים את זה פנימה, כי הגיע הזמן שלהם, הם הבשילו. אנשים אחרים, פילוסופית, בוטחים שזה קיים, מעבר לפחד מוות. בפילוסופיה שלהם הם אומרים, לא יכול להיות שבאנו לעולם כמו חרק. באנו, נגמר, עשינו ככה בעבודה, ונעשה כל ככה בעבודה, וזהו, פוף, נגמר, אין. באמת, גמרנו, מי זה היה, לא יודעת מה, סגן, איך בא לי אומר, מי היה הסגן של בר כוכבה? אלוהים יודע, לא יודע, לא זוכרים. בן אדם נתן את החיים שלו. אף אחד לא יודע מי, הוא לא נשאר ממנו כלום. האם באמת לא נשאר ממנו כלום? או שהנשמה שלו ממשיכה לעלות ולרדת ולבוא וללכת ולעשות עבודה? אז הרבה אנשים באים מתוך הסקרנות הזאת, מתוך ההתנסות האישית, חלק באים מתוך מצוקה, הם איבדו מישהו מאוד יקר, והם מסרבים לאבד אותו. הם רוצים לשמור על קשר. בודדים מגיעים לתחום סתם. סתם, אין להם זה כלום, לא מעניין אותם. סתם, סקרנות, באו, שמעו, הלכו. אלה באים להרבה מבוא, לא נרשמים. Okay. הם באים, שומעים כמה מילים, אחרי 4 מילים הם מקבלים הודעה בנייד, מתחילים לשחק עם האייפון או האנדרואיד, מה שיש להם. הולכים הלאה. הם לא ממשיכים להקשיב אפילו, האוזן שלהם לא יכולה להכיל את זה. הפחד למות, אני חושבת שהפחד למות מרחיק אנשים מהנושא. בכלל יש איזו אמונה תפלה, שאם אתה מדבר עם מתים, או ראית מתים, אתה הולך למות. זה הוליווד. סליחה? זה הוליווד. מה הוליווד? הוליווד, הסרטים, הסרטי האימה, כן. כן, כל מה שקשור, כל מה שמעבר למיטה, יש סרטים בודדים שמדברים על החיים של אחר המוות, אבל רוב הסרטים כל מה שהוא במוות זה רע, זה מרושע, זה מפחיד. כי את עצמך, למה הם נשארו פה? אם הם יכלו לעבור אל האור, אל המקום הזה שהם יוכלו להפוך להיות אחד עם כל הניצוצות האחרים ולחלוק ידע והתנסות בממד שלהם, שהוא בלתי נתפס בינינו, כי אנחנו מוגבלים בחושים שלנו. אבל בעתיד, כשנעבור לשם, יתפתחו לנו חושים אחרים, ונוכל כן להכיל את זה. לכן כל ניסיון להסביר את זה הוא פתטי. כאילו כל הספרים האלה דרך הנשמות, והכל תקשורים שאתה מקבל, אתה מקבל, כולם קיבלו את התקשור הזה, אבל זה כאילו מותאם, זה כמו לנסות ללמד, לא יודעת מה, לוגריתמים, ילד בן שנה. אתה הופך את זה לאגדה. זה כמו להסביר מוזיקה לחירש. סוג של, כן, סוג של, למרות שאתה יודע שחרשים יודעים להחזיק בקבוק של מים ביד, ולשים את המוזיקה בקצב בווליום גבוה, ואז הם מרגישים את הרטט. אני עבדתי פעם עם, בסדנה, סדנת תנועה, עם קבוצה של חרשים, מחזיקים בקבוק מים ביד, שמים מוזיקה בווליום גבוה, ומרגישים את הרטט ואת הקצב דרך התנודות של המים בתוך הבקבוק פלסטיק. ואז הם יכולים לזוז עם הקצב. פשוט פנטסטי.
לפני 100 שנה, האנשים מבוגרים שאיבדו שמיעה, היו נושכים פחית. והרדת של הפחית היה מרטיט את העצמות של הלסת, וככה הם שם, היו שומעים. איזה יופי. זה כמו הטלפון הזה שהיינו עושים כשהיינו ילדים, שתי פחיות וחפות. לא, זה לא פחיות, זה לא קוס לבן. לא קוס לבן ש... כן, הנה, בשיניים. כן, את הקופסת שימורים, את המכסת לקופסת שימורים. ראיתי את זה במוזיאון. איזה יופי, פטנטים. אז בואו נגיד, זה במקום להסביר מוזיקה לחרשים, אז בואו נגיד... אפשר להסביר את זה, אנחנו לא יכולים להבין את זה באמת. זה כמו לנסות להסביר. להסביר תמונה לדברים. אהבה, יש לך ילדים? בטח. אז אתה מבין שאי אפשר להסביר חוויה הורית, גם לא לבן אדם שיש לו 10 כלבים. נכון. אי אפשר, אין לו את הכלי, הכלי לא נבנה. וגם אי אפשר להסביר את הכאב של האובדן. חלילה, כן, נכון. ולכן, כשעושים את זה, זה נעשה ונשמע, כשעושים, הכלי מתפתח. אוקיי? לכן אנחנו יכולים לדעת על זה ברמה התיאורטית, אנחנו לא יכולים באמת להבין לעומק מה קורה שם בעולמות. אבל, מה שאלת אותי? שאלתי אותך למה זה פרקטי, הידע הזה. לא, שאלת אותי למה אנשים באים. אבל אני אגיד לך למה זה פרקטי. קודם כל, העבודה שלנו היא כזו, היא קודם כל לשירות הנשמות. שוב, אתה מדבר איתי רק על תקשור נשמות, לא על מדריכים רוחניים ולא על כלום, אתה מדבר איתי רק על נשמות. הנושא שלנו כרגע הוא על מה זה נשמה. כן, אוקיי. אז קודם כל, נשמות יוצאות מן העולם, לא תמיד זה מתוכנן. כאילו, גם אם הנשמה יודעת, הבן אדם לא תמיד יודע. בדיוק היום סיפרו לי על בחור, באמת כואב הלב, שנהרג בתאונת דרכים, ואיזה חודש לפני שהוא נהרג, הוא כתב מכתב אהבה לחברתו, והוא אמר לה, אני אוהב אותך גם בגלגול הבא. הוא כתב שם, ואני אוהב אותך גם בגלגול הבא. סתם משפט שהוא הכניס למכתב שלו, לכאורה סתם, כי בחור צעיר כותב מכתב לאהובתו. אוהב אותך, את יקרה לי, טה-טה-טה-טה, ואוהב אותך גם בגלגול. הוא לא היה מהעולם הרוחני, הבחור הזה, הוא לא היה מיסטי, גם היא לא. זאת אומרת, פתאום נכנס המשפט הזה, וכחודש אחר כך הוא נהרג בתאונת דרכים. כאילו נשמה, השאיר הרמז. עכשיו, לא כולם יודעים, חלק יודעים, חלק לא יודעים. זאת אומרת, לא כולם מודעים לכך שהם יודעים, אני אגיד את זה בצורה הזו. ואז נשארים המון דברים שאתה רוצה להגיד, לא אתה חלילה, אתה גדול, לא אתה באופן פרטי שתהיה. אוקיי. לא אתם המאזינים, כולם שיהיו בריאים. נשארים דברים להגיד, נשארה אהבה לתת, התנצלויות, ברכות, זה לא המספר חשבון בשוויץ. זה בעיקר דיבור רגשי. זה בעיקר דיבור רגשי, זה בעיקר התנצלויות, שלפעמים הן די מעצבנות, אני צריכה לומר, כי לדוגמה אם שהשאירה את כל ירושתה רק לילד אחד, כי היא רבה עם הילד השני, אחרי 5 שנים, נשמתה באה להתנצל בפני הילד שלא ירש. אז אתה אומר, מה איתך? מה את מתנצלת? הרכוש את לא יכולה להחזיר לו. מערכת היחסים עם אח שלא הרסת. עכשיו את באה להתנצל בשביל מה? בשביל שלך יהיה יותר קל? אז כאילו משהו לא... אתה יודע, יש פה איזה אלמנט, לא רק היית אנוכית בחייך, גם אנוכית אחרי מותך. נשמתה עדן. הרעיון הוא שיש לנשמות מה לתת פה, עוד עדיין מה להגיד. אנחנו לא צריכים לציית להם. אנחנו, הייתה לי פעם אישה נורא חמודה, שבעלה הראשון, היא נשואה פעם שנייה, בעלה הראשון נפטר, היא באה אליי, היא רצתה לקבל מסרים, זה, זה, זה. הגיעה אמא שלה עליה שלום, מסרה לה שאוהבת אותה, זה היה מאוד מרגש, ואז פתאום מגיע בעלה לשעבר, מגיע גבר, תיארתי אותו כמו שהוא אומר, אני בעלה. אוקיי, בעלה, אז היא אומרת, שמי, הוא לא מעניין אותי בכלל, הוא היה גבר אלים, לא רוצה לדבר איתו. והוא אומר לה, למה את לא באה אליי לקבר? אומרת לו, לא רוצה, לא סבלתי אותך כשהיית חיים, מה פתאום? שאני אבוא לקבר שלך.
זאת אומרת, אין פה לשון פקודה, הנשמות יכולות להגיד מה שהן רוצות. מצד אחד, הן לא יכולות לייצר מציאות עבורנו. אנשים אומרים לי, אני מבקש מסבא שלי שיפתח לי דרך כלכלית. איך לעבוד? סבא שלך לא יפתח לך דרך כלכלית. סבא שלך יעזור לך לאהוב את עצמך, להאמין בעצמך. אולי הוא יגיד לך, תעשה שיקול דעת, אבל סבא שלך לא ייצור בשבילך מכונת מדפיסה של כסף. אוקיי? אוקיי. לכן זה לא לשון פקודה, לעומת מדריכים רוחניים, שבהחלט כן יכולים לייצר תזרים אנרגטי כזה, שיחבר אנשים לערוץ שהם אמורים להיות עליו, לא שהם לא אמורים, אבל איכשהו יתפספס. בגלל החלטות בדרך שהם לקחו, החלטות שגויות בדרך. פניות, פנו ימינה פעמיים במקום שמאלה. אפשר, שאלה הבאה? לך על זה. אוקיי, אז איך, אם אנחנו מסכימים שיש לנו נשמות, האם יש לנו אחת או כמה, האם נשארות בגוף כל הזמן, מתחלפות, יוצאות, באות? בעודנו בחיים האלה? כן. אמרנו שנשמה זה ניצוץ. אין לה גודל פיזי. אבל היא דיסקונקי, יש עליה המון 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 ידע. יש עליה המון ידע, המון תוכנות, המון, זה דיסק של מיליון ג'יגה. אוקיי. מגה ג'יגה. אוקיי, תראה. מכניסים את זה לגוף של תינוק, מה כבר הוא יכול להכיל שם? שלושה קבצים. אחר כך אתה גדל, לאט לאט יורדים עוד ועוד קבצים. כמה שאדם מפתח את עצמו ופחות תקוע בתפיסות עולם שלו, ומוכן להגמיש את ההתבוננות שלו, זה לא אומר לוותר על עקרונות, או לוותר על אמונות, או לוותר על ערכים, להפך. זה אומר להכיר בערכים שלו, לפנות אבל מקום, לפנות את כל הזבל שיש לנו במחשבה ובדעות שלנו, כל אחד חשוב לו מה דעתו ומה הוא אמר ומה היא אמרה, ותלנובלה החיים האלה. אם נפנה קצת מקום, נוכל להוריד עוד קבצים. אז זה מעין ענן, היום אומרים ענן, כבר לא דיסקו. אני שמע בענן. אוקיי, עוברת בענן. אנחנו מתפתחים, ככה אנחנו יכולים להוריד יותר קבצים. עד גבול יכולות המוחיות שלנו. אם הורדנו את קובץ הלא נכון. אז לפעמים אנחנו אומרים לבן אדם, אומר, תשמע, כשהייתי קטן, הייתי צעיר, אני לא קטן, לא ילד, בן 30, נורא אהבתי לשיר, אבל לא עשיתי עם זה כלום, כי באותו זמן בדיוק גם אהבתי מתמטיקה. אז הלכתי לעבוד במתמטיקה. היום אני בן 60, ואני מזמזם במקלחת. הוריד קובץ שירה, משתמש קצת, להשפעה. אוקיי? זה בסדר, לא כל כישרון חייבים למצות בגלגול הזה, אפשר להשאיר כמה לגלגול הבא. אז לנו יש נשמה אחת, אבל מאחר והיא אנרגטית, אז היא מחוברת לכל אשר קיים. ומאחר היא מחוברת לכל אשר קיים, היא יכולה למשוך קבצים במידת הצורך ממקומות אחרים עבורנו. יכולות, כישרונות, פיצוי על חוסר יכולת ביכולת אחרת. בסך הכל הנשמה זה האנרגיה המניעה, יש לנו גם מחשבה, ואנחנו צריכים לעשות עבודה, זה לא הכל ב-ready-made. זה לא המטריקס, אתה שוכב ככה ויודע להטיס מטוס, הלוואי. אבל זה לשכב ככה, להגיד, כמו שאחים רייט אמרו, כן, אני הולך לבנות מטוס. ועכשיו לך תעבוד, לך תרים בלוקים ופחיות. אוקיי, אז אם ככה, אז איך הנשמה משפיעה עלינו? איפה היא פרקטית בחיים שלנו? היא החיים, בלעדיה אנחנו חפץ ריק, חלול, ולכן אדם שנפטר נקרא חלל, כי הוא חלול, אין בו נשמה, אנחנו כלי חלול. ויכול להיות אדם שיש לו יותר מנשמה אחת בתוך הגוף? נשמה יתרה. כן, זה לא בריא. זה נקרא מולטי-פרסונליטי סינדרום, זה תסמונת ריבוי אישויות, זה תסמונת פסיכיאטרית, זה בעייתי. בתסמונת פסיכיאטרית של ריבוי זה, אני נוטה להאמין שזה מספר נשמות יחד שנכנסו, מספר ניצוצות שאיכשהו נלכדו באותו גוף, באותו מקום בגוף, במוח או בהרה,
או בצ'קרת בסיס, או כל תרבות אומרת במקום אחר, אבל איפשהו נכלאו באותו גוף, וכתוצאה מטראומה, זה נפתח. היכולת שלהן לבוא לידי ביטוי נפתחה. ואז זה משתלט לך על המוח, זה משתלט על הבן אדם, זה נורא והיום. אוקיי, זה יכול גם להיות גוף ללא נשמה, או נשמה שמטלת מחוץ לגוף? גוף ללא נשמה זה נקרא מת בעברית. אוקיי. אוקיי. למרות שגם לגוף מת יש אנרגיה, אבל אנרגיית חומר, לא אנרגיה רוחנית. נשמה ללא גוף בדי שיש, תשמע. הרבה פעמים לפני שאישה, כשמתחילים לדבר, כשאישה מתחילה לדבר על כך שהיא רוצה ילדים, אז אתה לפעמים רואה את הנשמות שרוצות לעבוד דרכה. זה נראה כמו ריצודי אור, אתה לא רואה פנים וכאלה, ואתה רואה שיש נשמות שרוצות לעבוד דרכה. וכשאישה אומרת לי שהיא מתקשה להירות, הדבר הראשון שאני מחפשת בעילה שלה זה נשמות שרוצות לעבוד דרכה, כי אם יש נשמה שרוצה לעבוד דרכה, היא תהרה, היא תלד ויהיה ילד, ואני מקווה שהמכשור הגופני שלו יהיה מספיק תקין בכדי לאפשר לנשמה לבוא לידי ביטוי, כי מרגע שזה יתחבר לגוף, זה כבר פונקציה של החומר, אתה יודע. אם יש פאק במנוע, יש פאק במנוע, זה לא משנה שזה יהיה אוטו הכי יוקרתי. כן. ויש, יכול להיות גם מקרים של נשמות שהם לא בבני אדם? כן. כלב? בעלי חיים? כמו הסבתות בטוחות שהכלב שלהם זה בן אדם. החתול שלה היה בן אדם. חיות מחמד, צמחים. אני אגיד לך, הייתה לי תלמידה שעשתה רגרסיה לחיים קודמים, וגילתה שהיא אבן. התגלגלה באבן, להתגלגל באבן זה עונש נורא קשה, זה משמו שהלך עם האתון ובא לקלל ויצא מברך. בלק. בלק, כן. אומרים שהתגלגל לאבן. אומרים, אלה שחושבים ככה אומרים, אחרים, בטח אומרים אחרת, אבל הם לא כתבו את זה, אלה כן כתבו את זה. התגלגלה לאבן כדי ללמוד סבלנות, שיעור של סבלנות. עכשיו, תקופה מסוימת, כמה זמן אתה אבן? אתה אבן, אתה יכול להיות אבן מיליארד שנה, יש לי פה איזה קריסטל שאני משחקת איתו, שהוא בטח בין איזה 1.5 מיליון שנים, לא יותר, ואפילו יש כאלה שאומרים שבגלל שיש לו בפנים צורות כאלה, אני לא יודעת אם אפשר לראות את זה במצלמה. רואים טוב. אז קלו בתוכו ידע מתקופת אטלנטיס ולמוריה. אני פחות חושבת ככה. אבל הידע הוא אינסופי, זה לא משנה מאיזה תקופה, והוא גם לא קשור בזמן. לא, ידע מתמטי, ידע טכני. נוסחאות. בנושא הזה, כבר מדברים, אז את זוכרת, את מכירה את הספר של אליזבת הייך ההתקדשות? בוודאי. ושם היא... היא חובה למצילים, מה זה? היא נקלעה בתוך... נכלעה בתוך הסרקופג 3,000 שנה. אבל לנשמה אין זמן. היא לא חשה זמן. לכן שאלת אותי אם נשמות נמצאות, ואני ככה... היססתי אם לענות לך בהרחבה על העניין. תיאורטית, מתנו, הנשמה ירדה מהגוף, יצאה מהגוף, חלק תודעת הגוף קובעת, כמו שמחבים מנוע, ותודעה, תודעת הסוף יוצאת ומשתחררת ומצטרפת לחברותיה בעולמות האור, בדרך זו או אחרת, אוקיי? שם היא מוסרת את ההתנסות שעברה בחיים אלה, כי זה נפלט ממנה כתדר. ומתערבבת עם ההתנסויות של אחרים. אוקיי? אם הייתה לה התנסות טובה על פני אדמה, מן הסתם היא צריכה פחות התנסויות של אחרים. אם היה לה התנסות רעה, היא צריכה תהליך ריפוי. מה זה רע ומה זה טוב? תלוי תרבות, תלוי אמונה, תלוי דת. נכון.
סבתא, שמת את סבתא שלך על הקרחון ושלחת על התנינים. זה טוב או רע? תלוי אם אתה אסקימוסי או לפני 2000 שנה, או שאתה יהודי בחיפה, אז אתה, איך נגיד, איש רע. אז אני לא יודעת להגיד לך, לפי אחד המורים שלי, שמה שם איתו זה טוב. החוויית, אני שלם עם העשייה, שיש איזון של חוויית שלמות בין מה אני חושב, מה אני מרגיש ומה אני עושה. והתוצאה לא הזיקה לאף אחד. אוקיי? מילא לא הועילה, לא הזיקה. זה לא שאני נורא שמח, אז עכשיו אני אלך להרביץ למישהו, אני ממשיך להיות שמח, אבל זה הזיק למישהו. התוצאה, לפי רמות המוסר שלי, לא הזיקה לאף אחד, וכל אחד יש רמות מוסר אחרות. כן. זאת אומרת שהרעיון הוא שאדם צריך להיות שלם עם עצמו. קצת זן גם. זה דומה. אוקיי. יש לי בעיית מיקוד, אתה צריך למקד אותי. אוקיי. קודם כל, אני מאוד מאוד נהנה שאנחנו זורמים ואנחנו מתפצלים, ו... אני מאוד מאוד זורם בקטע הזה, ואני גם כן סובל מבעיית ניקוד. דרך אגב, התמונה שלך נתקעה. שמת לב? לא, אני פשוט לא זזה. לא, לא, התמונה שלך נתקעה. התמונה שלי נתקעה, אני לא זזה עכשיו? לא, את לא רואה במסך שלי, את רואה אותי טוב, אני מנפש ידיים, את רואה אותי טוב? כן, הנה גם אני מנפשפת בידיים. אני לא רואה אותך. אה, עכשיו ראית, עכשיו השתחררה התמונה. השתחררתי? כן, כן. אני, זה מה שיקרה, כי אני מורידה כל פעם. זה משפיע קצת על מכשירים. התדרים שלהם. אני בקשת להם להיות יותר זהירים. אני פה את השעון, כי עשיתי פול סקרין. יש לך שעון שם? כן, עכשיו 10:36. אוקיי. אני יכול להמשיך. השאלה איך את מרגישה? אני מרגישה נהדר, אבל נראה לי ששאלת אותי על נשמות שנשארות והתחלתי לענות לך. אוקיי. Okay. אז יש נשמות שלא מצליחות להשתחרר מהכובד, התדר הכבד של החומר, גם אחרי מותן. תאורטית, מתנו, עלינו, הלכנו, הכל נפלא, הגוף נקבר באדמה, מדי פעם אנחנו באים לבקר, מרצוננו, מבחירתנו, אף אחד לא מוריד אותנו, אנשים אומרים לי, תביא לי את סבתא שלי, אז איך אני אביא לכם אדם, יש לי אוטו שאני רואה לעלות לעולם הבא, לפוק בדלת, להגיד סבתא בואי, לא, תרצה את אבות, תבקשי ממנו. זה כמו שיחת טלפון, אתה יכול לענות, לא לענות, מה שבא לך. אז אם הם רוצות, הן יכולות להגיע, אני לא יודעת במה תלוי הרצון שלהם, כי בסופו של דבר, רצון סימן לחוסר, ואם לא חסר כלום, אז אין רצון, אבל אני רואה שבכל אופן חסר להם הקרובי משפחה שלהם, אחרת הם לא היו. משהו מהזהות נותר, משהו מהזהות נותר. עולות מפה המון שאלות נוספות, כמו למשל, אם סבתא שלי כבר התגלגלה 7 פעמים עד שהיא נהייתה סבתא שלי, באיזה זהות היא באה? איזה זהות היא בוחרת להופיע בה? האם כל 7 הגלגולים הקודמים שלה הם 7 ניצוצות באותה שרשרת ניצוצות שנקראת היא? שאלה טובה מאוד. נכון? אין תשובה, זה פילוסופיה, זה, אפשר להתפלסף על זה שנים. בכל אופן, יש כאלה, אבל עולות המון שאלות, כל הזמן עולות עוד ועוד ועוד שאלות, מתוך המעט מעט הבנה, שהיא כנראה לא נכונה, שיש לנו על מה קורה. היא לא נכונה, כי אין לנו... אבל אני רוצה לדעת זה על המקום הפרקטי, איך אני משתמש בידע הזה, שהוא באמת ידע פילוסופי פלספני, לילה ולילה, מקסים. איך את זה? נורא פילוסופיה. לחיים שלי, ומשפר, עושה לי העצמה אישית עם הידע הזה. ומה אני קורא העצמה אישית? וזה שא', אני פוחד פחות, זה לא שאני לא פוחד, אני פוחד פחות, זה דבר ראשון, ודבר שני, אני לומד לאהוב. כן, אבל זה תהליכים שאתה צריך לעשות בלי קשר לנשמות. לפחד פחות וללמוד לאהוב. זה תהליכים פסיכולוגיים ופסיכואנליטיים שאתה יכול לעשות עם עצמך, היסטוריה, הווה, עבר, קדימה, אתה יכול לעשות את זה בעידן חדש, בדרכים של עידן הישן, אתה יכול לעשות את זה דרך תנועה, אתה יכול לעשות את זה דרך יוגה ומדיטציה, אתה עושה איך שאתה רוצה. זה לא קשור לנשמות. נשמות זה נשמות. אני מוצא דרך זה. כן, אבל זה לא קשור, לדעתי, לדעתי בכל אופן, ודאי שוודאי שאתה יכול לומר אחרת, אבל לדעתי אין איזה קשר להיותנו ישות מתמשכת כמעט אינסופית, אני לא חושב שאנחנו אינסופים,
אבל כמעט אינסופי. אני חושב שיש איזה רגע שאתה אומר, די, מספיק, אני לא רוצה להתגלגל יותר, אני הולך להיות מדריך רוחני. ואז אתה נראה מדריך רוחני, שזה גם ג'וב לא פשוט. דאג לך שאתה מקבל איזה סתום, שלא מעניין אותו, אתה מושך לו, אומר לו, היי, היי, תקשיב, אני אומר לך פה, והוא אומר, עזוב אותי, אמא שלי אמרה לי, אני עושה מה שאמא שלי אומרת. ואתה, זה עבודה קשה, קשה, זה כמו איש מחירות של איזה מוצר שאף אחד לא רוצה. למעט יחידי סגולה שמוכנים להקשיב, ואז אין לך ברירה, אתה מתיישב להם על הקצה של המיטה, אני רק מוסף את השלהם. אוקיי, עכשיו אמרת דבר מאוד מאוד חשוב, אני רק מוסף את השלהם. אתה לומס על עצמך את הדמות שנמצאת בזיכרון שלהם. בדיוק. ואז אתה יכול, אתה תדר, אתה יכול להתחפש למה שאתה רוצה, אתה ורסבילי. זה בדיוק הנושא... רובוטריקים, אתה יכול להיות אוטו, אתה יכול להיות רובוט, מה שאתה רוצה. זה בדיוק הנושא שדיברתי איתו עם אחרים, הנושא הזה של ריבונות, ריבונות של, של, של הנשמה, שאני אומר, אוקיי, מי שמופיע לפניי, עכשיו אני מבקש או דורש, שיופיע בצורה האמיתית שלו, ולא בצורה של המוח שלי, שהוא קורא מהמוח שלי, בצורה טלפתית. אבל אז אתה עושה מניפולציה, אתה בעצם אומר, תן לי צורה אחרת, אז הוא נותן לך צורה אחרת, מה זה משנה? בכל מקרה היא יוצאת מהמוח שלך. אם זו צורה שהמוח שלך לא מסוגל להכיל, אתה לא תוכל לראות אותה. היא לא תהיה בעיניך. אבל יש גם צורות שהן לא קשורות בגוף ובצורה. יש את ה... אני... יצא לי גם לראות את ה... קוראים זה אורב, לא יודע לכם בבודרית. לייט אורב. בועת אור. אורב זה עיגול. זה צורה ספירלית, אורביט. אוקיי, אז ראיתי כבר, וגם תפחנו במצבות. איך אובל, אליפטית. את העיגולים האלה של נשמות. אבל זה לא דווקא עיגולים, תשמע, אין צורה אמיתית, הכל אמיתי. אמר לי מישהו, אמת מתחילה באלף, נגמרת בתף, הכל אמת. וואלה, איזה יופי. אין לו אמיתי, יש הרבה פנים. אתה יודע, אנחנו בסך הכל חבורה של עברים שממששים פיל. אחד תופס את האף, אומר צינור, אחד את הזנב, אומר חוט עם קשר. אנחנו לא יודעים מה אנחנו באמת. אין באמת. או שהכל באמת או שהכל כלום, אבל אין באמת. אוקיי, אז... כשאתה רואה אדם, תראה, אני אתן לך לדוגמה, חותנת. חותנת זה דוגמה טובה, אוקיי? אוקיי. חותנת היא גם סבתא של מישהו, נכון? עכשיו יושפות בקהל אם וביתה, ומגיעה אמו לזכרה לברכה של האב. האמא אומרת לעצמה, המנובלת הזאת, גם אחרי מותה לא עוזבת אותנו. והקטנה אומרת, יואו, סבתא בא, כמה מרגש. וואי, זה ש... אותה הדמות. מתחים משפחתיים. עכשיו, איך הדמות תופיע? הרי אותה אם זוכרת אותה בתור אישה רעה, מכוערת, עצבנית, חסרת טקט. זוכרת אותה מגולים של חיבוק וריחות טובים של תבשילי סבתות. כן. אז איך היא תופיע? היא צריכה להופיע כך ש... זה כתוב לי פה משהו, internet connection is unstable. כן, יש ריצודים בתמונה שלך, היא לפעמים נעצרת. אני מהבהבת. לא מהבהבת, נעצרת. התובנה עשירית. נעצרת, קופאת, ואז משתחררת. אוקיי. אתה מבין? זאת אומרת, יש פה המון דקויות שכמדיום צריך לתפוס, ולראות מה הנשמה מוסרת. כי מה המטרה של הנשמה כשהיא באה בצורה? לדעתך. שיזהו אותה. אז. שידעו מי זאת. כן. עליך לסיים. אוקיי, אז זה גודל. טוב, אני עכשיו נאמר לי שאני צועק, ואנחנו צריכים לסיים בקרוב. כבוד הרצות ראשון. בכל אופן, מטרת הנשמה היא שנזהה אותה. ולכן היא באה בצורה שאנחנו מכירים ונזהה, ואני מניחה שאם היה פה איזה רומאי קדום עדיין חי,
אז היא גם הייתה באה עם הגלגול הרומי שלה. אבל היא צריכה לתת מאפיינים, איך תדע, אין לה תודעת. היא נותנת מאפיינים שאנחנו מכירים. טוב לב זה מאפיין חלש. נכון? כי נגרע מעט מאוד אנשים שיגידו על הסבתא שלהם ירשעת. רוב האנשים טוב לב, מבשלת, כן, זה סבתא שלי. אבל זה לא מספיק. אנחנו צריכים לסיים, אבל בעיקרון זו הסיבה שהנשמה באה בצורה, כדי שנזהה אותה. מרגע שזיהינו, אז הצורה נעלמת, נשאר רק התקשורת, רק נשארת. התדר של התקשורת. אבל אני רוצה ברשותך לסיים סיפור קטן. אוקיי. פה רומי, נזכרתי. כן. יום אחד הגענו, סיפורים זה הכי כיף. יום אחד הגעתי עם חבר לטהר בית שלא הצליחו למכור בכפר שמריהו. אוקיי? משפחה שיש לה כמה נכסים, לא הצליחה למכור את בית אחד, ונכנסו לחובות מאוד גדולים, כי הם בנו על מנת למכור, והשקיעו, השקיעו, השקיעו, ולא התחילו לשלם המון ריביות על ההלוואות. ולא הצליחו למכור את הבית. באתי עם עוד חבר, פשוט כי זה רחוק ולא בא לי לנהוג לבד, נסענו יחד, גם הוא בתחום. והתחלנו לבדוק את האנרגיות של הבית, מה קורה בבית, למה הוא לא נמכר, איפה האנרגיה תקועה, לפעמים אנרגיה תקועה, מה גם שכפר שמריהו הוא כולו על בית קברות, בנוי על בית קברות אוטומני או משהו כזה, אז מן הסתם יש שם הרבה הפרעות אנרגטיות. טוב, נכנסים לבית, בקומה מתחת זה הבריכה, בריכת שחייה במין מבנה זכוכית גדול כזה. פתאום יוצא מהבריכה ריקה, שתבין, אין מים. פתאום יוצא מהבריכה בחור צעיר, עם מין בד כזה קשור לו על המותניו, מכסה את מבושיו, שרירי אבל נמוך, שרירי הזה נמוך, הולך, הולך כאילו, הולך, לא מסתכל עלינו בכלל, הולך. אני שואלת אותו, מישהו משתמש בבריכה? הוא אומר לי, לא, אין מים בכלל בבריכה, סתם הבית עומד נטוש, אין כלום, לא מילינו אף פעם. אני אומרת, ומי זה הבחור הצעיר שעובר פה? הוא עבר בי אף, עבר, וזה מיד גרם מדרגות כאלה, קל להיעלם. נעלם. אני אומרת לה, הוא שעומד לידי, ראית משהו? הוא אומר לי, לא, לא, לא הבחנתי, אבל בואי נסתכל עוד פעם. מסתכלים, נכנסים לתוך הבית, נכנסים, עולים בגרם מדרגות, רואים אותו מסתובב, גם הוא רואה, גם אני רואה. רואים אותו מסתובב. כשבשלב הזה כבר הבנתי שהוא נשמה, כי כאילו אין כפות רגליים, הוא הולך, אתה יודע שיש כפות רגליים, כי המוח שלנו משלים את החורים בגבינה הרי, נכון? כן. היכולת המוחית שלנו, אבל כשאני עושה התבוננות נטו, אני מבינה שהוא מעין צף באוויר. אני אומרת, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? אני גר מתחת לבית הזה. אני אומרת, מה, אתה טורקי? אתה לא נראה טורקי? הוא אומר לי, לא, אני רומאי. חייל רומאי. אני מתחת, זה הבית שלי, לאן אני רוצה שאני אלך? אני אומרת, תשמע, אבל זה מפריע למכור את הבית. הוא אומר, מה אכפת לי? אני לא ביקשתי מהם לבנות פה. אני אומרת להם, טוב, בכל זאת, אתה מבין שבאיזשהו רגע הוא ימחר, גם אם במחיר נמוך, מתישהו ימחר, מתישהו יהיו מים בבריכה, באיזשהו רגע הבית הזה יתחילו לזונה, בסדר, אני לא מפריע לאף אחד, דלי לא מפריע בכלל. זהו, הוא הלך. והם לא הצליחו למכור את הבית, בסופו של דבר הבית יצא לדרך כונס, נמכר דרך כונס. ולמה נשמת נשארה שם? למה הוא לא התקדם? הוא לא, אין לו כנראה אף אחד שמחפש אותו. הוא נשאר באזור. עכשיו, זה סוג של נשמה כלואה. אוקיי, ניסינו לשחרר אותו ללך אל האור, ללך אל האור וכו'. הוא לא רוצה, היה לו נורא טוב. באמת, הוא היה לו סבבה. עכשיו, זה סיפור נחמד, כי בדרך כלל כשנשמה היא כלואה, היא תקועה על סצנה. כמו בסרטים, היא יורד במדרגות, ואז היא עוד פעם יורד במדרגות, ואז היא יורדת במדרגות. הוא לא היה תקוע על סצנה, הוא כאילו היה נשמה חופשית שבחרה לחזור, לחיות בתוך ההולוגרמה של הגוף שלו, של אז. כן. ולהסתובב לו בכפר שמריהו, ליהנות מסלטה ושמנתה. והיה לו נורא, זה היה חביב. זה מזכיר לי שאת הקטע שאני נורא אוהב סדרות של מדע בדיוני, בעיקר את סטארגייט, את מכירה. ודאי. ואחד הדברים שאני מאוד מתרשם מסטארגייט, שבכל הגלקסיה,
כולם מדברים אנגלית במבטא אמריקאי. יותר טוב מיידיש, תאר לך. ולא צריכים מתרגמים. כן, אבל תקשור נשמות, זה לא משנה באיזה שפה הנשמה דיברה. התדר מגיע למחשבה, הכוונה מגיעה למחשבה ומתורגם את המוח שלנו, מתרגם אותה למילים שאנחנו יודעים להגיד, למעט מילות חיבה או מילים מאפיינות, שפתאום הנשמה זורקת איזה מילה, שאתה רק צריך לעשות חיקוי של הצליל שלה, כי זה חלק מהמאפיינים, או שאם היא דיברה שפה זרה, אז יש הרגשה בפה של שפה אחרת. כאילו שזאת לא הייתה שפת אם שלה. אבל שוב, בתור סימן היכר, לא בתור שככה היא מדברת עכשיו. אפרופו, אמרת רומת, יש לי סיפור שאני עשיתי שחזור גלגולים, והתברר לי שאני הייתי איזה קנאי יהודי שנקבר תחת מפולת. אוי, מסכן. במצדה ממש כזה, שבנו את הסוללה, והסוללה התמוטטה, אני הייתי איזה שחופר את הסוללה, הוא מראה את הסוללה, והסוללה התמוטטה עליה. אני יכולה לראות אותך עם גלביה לבנה, עם סמרטוט על המותניים, זה קשור. אז מה שאת אומרת, זאת אומרת שהידע, השפה, היא למעשה, לצורך התקשור, היא רק נמצאת אצל המתקשר או המדיום, אבל בין הנשמות לא משמשים בשפה מדוברת בכלל. משמשים בשפה בתדרים, זה שפה טלפתית, זה עובר לך, לפעמים אתה שומע את זה בחוץ, כמו קולות, אבל בעברית. או בשפה מוכרת, שפה שאתה יכול להבין. שפת החלומות היא שפה... מה זה שפה? שפה זה סך הכל תרגום בצלילים ותנועות של מציאויות שונות. אבל זה דף זה דף, זה לא משנה אם אני קוראת לו פייג' או פפיר, או איך שאומרים בסיני דף. בסוף זה דף. זה מושג. מה מעבירה לי את המילה דף כאנרגיה, אז המוח שלי יודע שזה דף. זה המושג. כן. אבל המושג הזה מושג חומרי של דפים ונגיד לבוש ושפה והתנהגות וכל זה, זה דברים של החומר. אבל לכל דבר יש אנרגיה, לכל דבר יש תדר, יש לנו בסדר בראש, וכל מה שהנשמה צריכה לעשות זה לנגן עליו. עכשיו אמרת שאתה רוצה לכעוס פחות, לפחד פחות, לאהוב יותר. נכון? יש לך בראש פסנתר, תבקש מהנשמות לנגן לך נעימות שירגיעו אותך, ושיעשו לך לא לפחד ולאהוב, כי אנחנו יודעים להרגיש אהבה, ואנחנו יודעים לא לפחד. נכון? אבל יש לנו, מה ככה, מסגרת החומרית, נאמר ככה, זה נושא שיחה אחר לגמרי של הכוחות המשפיעים, בפנים ובחוץ, כדי ליצור את המתחים הפנימיים. לגמרי. מפחדים. הכל קשור בסוף באנרגיה, זמן ומרחב. אני בדיוק כותבת על זה ספר עכשיו. אנרגיה, זמן ומרחב. זה שלושת האלמנטים. אילוז'ן אוף סקרסיטי, עם אשליית המחסור. תינוקות לא יודעים... אשליית המחסור? אשליית המחסור. זה לעידן החדש שאתה מדבר על הטלוויזיה והפרסומת. לא, על זה שאין לנו אנרגיה וצריכים לחסוך, על זה ש... כן, אני מדבר על המודעות החדשה הזאת שמדברת על האין הציבורי. שאין כסף, צריך לחסוך, צריך להצטמצם. כן, אבל זה לא אשליית מחזור, זה קשור לפרסום אשליית מחזור, אין לנו אשליית מחזור, אנחנו, הצורך, המחזור, גורם לתנועה. בלי מחסור אין תנועה, לאלוהים לא חסר כלום, הוא לא זז. הוא מוחלט, הוא טוטלי. יש בו את כל הפתרונות כבר, לכל בעיה שאי פעם תצוץ. אין חוסר. אדם וכל דבר חי בנוי על חוסר התמלאות, התרוקנות, חוסר התמלאות, נשימה. לוקח אוויר, נושף. עכשיו חסר, נולדים מחדש, כל פעם... או שאומר שכל נשיפה יכולה להיות הנשיפה האחרונה שלך, אז לכן כל פעם שאתה שואף, אתה נולד. כן. אחלה, יופי של רעיון. וגם השימוש במחזוריות של הצורך בחוסר ובשפע,
כדי ליצור זרימה, גם כן אהבתי את זה, זה לא דבר שידעתי מקודם. אז גם אני מודה על זה. אפשר לחזור לנושא של נשמות? נחזור או שאתה צריך לסיים, כי אמרת שכבר דופקים לך את הדלת. אני נסחף. ואם להמשיך פעם נוספת בהזדמנות. אוקיי, אז בוא נמשיך פעם נוספת, בוא נגזור את ההקלטה. אני סגר את ההקלטה. נודה לצופים. בוא נגיד תודה רבה. ניפרד לצופים, נגיד את הברכות. אז תודה לתמי גולדשטיין. נקווה לארח אותה שוב במפגש הבא. כפי שאתם מתרשמים, אנחנו זורמים ונזרום. ואת רוצה לומר מילות פרידה? כן, תודה רבה שהזנתם וצפיתם, או רק הזנתם, ותודה רבה שאפשרתם לרעיונות, לצוף ולמילים. ואני מקווה שהייתה הנאה הדדית, לי היה מאוד נעים. תודה לך שאפשרת לי. תודה, אנחנו מסיימים עכשיו. Stop recording.